קיבלתם ליד. כדור הארץ הוא מיוחד. תראו את השמיים, הם מדהימים. תראו את השדות הירוקים, היפים, הכל מלא בחיים. שאותך ואותי הם עוטפים. גולשים מפסגות ההרים הגבוהים, הערים שמחוסים בשלגים. אז איך נחזור כאן לאהוב את מה שיש לנו סביב? נפסיק לכרות את העצים, נפסיק לשפוך פסולת לימים. נבין וננקוט באמצעים, נפסיק להרוס את החיים. נחזיר את החיוך לעולם, נשמור על כולם. אתם זוכרים את האישה הצעירה באפריקה שפגשתי כשהיינו במאלי? התרגשתי מאוד לראות עד כמה הייתה אמיצה. האם להרבה נשים בעולם יש חיים קשים כל כך כמו שלה, מאסטרו? להרוע מזל, כן. נשים מייצרות בין 60-80% מהמזון במרבית המדינות המתפתחות, והן אחראיות למחצית מהתוצרת העולמית, ועדיין הן מקבלות שכר נמוך ומעט מאוד זכויות. 70% מהאנשים הבורים בעולם הם נשים. אבל למה הנשים עניות יותר ומקבלות פחות זכויות מאשר גברים? אפילו שהגישה כבר השתנתה, כמעט בכל מקום בעולם, הנשים עדיין במקום השני אחרי הגברים. והבעיה אפילו חמורה ואכזרית עוד יותר במדינות העניות בעולם. אבל זה סיפור ממש ארוך, הסיפור של האנושות. קדימה, מהר, מהר יותר חברים, אנחנו מאחרים. לאורך כל ההיסטוריה היו הנשים כפופות למרותם של הגברים. כבר בימי הביניים היו בדרגה נחותה. רק הגברים יכלו לפנות לפוליטיקה או להיות בעלים של אדמות ובתים ולהחזיק כסף. בנות יכלו להינשא כבר בגיל 12. היוונים הקדמונים אמרו, התכונה הכי טובה של אישה היא השתיקה שלה. בימי הביניים היו אנשים צריכות לציית לבעלים שלהן, לשמור על שקט, לא להתאפר, להשפיל את מבטן כשמישהו מדבר אליהן, לטפל בענייני הבית ובילדים ולהקדיש את חייהן לשמירת האושר של הבעל. ואוי לה לאישה אשר הייתה מפגינה עצמאות כלשהי, מיד היו מכריזים עליה כעל מכשפה. זוכרים את ג'אן דארק? הגיבורה האמיצה שנלחמה טוב יותר מכל גבר אחר. בסוף הכל נטשו אותה, והיא הועלתה על המוקד ומתה. אז מה הבעיה כאן? ככה בדיוק צריך להיות בעולם. נו באמת, איך הגברים יכולים להיות כל כך לא הוגנים? אנוכיות, טיפשות, ואולי הם פשוט פוחדים מהאנשים שלהם. פוחדים מהאנשים? או, ג'מבו, אתה לא מבין, הם פוחדים שאנשים טובות יותר מהם. רוצות זכויות, רוצות זכויות. רק אחרי אלפי שנים של קנייה התחילו אנשים להיאבק כדי לקבל זכויות שוות. במשך המאה ה-20 הן קיבלו זכות הצבעה. ב-1893 בניו זילנד, ואז באוסטרליה, בפינלנד, בקנדה, בברזיל, בצרפת, בסין, ואז בכל רחבי העולם כמעט. אבל התכנסנו כאן היום כי רוב האחיות שלנו במדינות המתפתחות עדיין מדוכאות על ידי הגברים. אנחנו חייבות להתייצב יחד כדי להבטיח הכרה ושוויון מלא בין גברים ונשים. כן! יופי, זה נכון! בדיוק, צודקת צריך להיות, באמת צודקת. נו, קדימה, יש לנו עוד המון עבודה היום. אנחנו בחרנו בפסילה, העורכת הראשית של המאמר המיוחד שנפרסם על נשים בכל העולם. מה? אנחנו לא מוכנים ששום בת תגיד לנו מה לעשות. אולי כדאי שתנמיך קצת את הטון. אנחנו מיישמים כאן חברה שדוגלת בשוויון בין נשים לגברים, ויש כאן ילד אחד מיותר, ובקלות זה יכול להיות אתה. אחד, שניים, שלושה, ארבעה, חמישה, שישה, אחת, שתיים, שלוש, ארבע. נכון שיש כאן יותר בנים מבנות, במיוחד אם כוללים אותי. אה,
עורכת ראשית, אישה, זה רעיון ממש מעולה, והנושא גם מתאים לזה מאוד, נכון? למדנו הבוקר שנשים יכולות להצביע והן נהנות מזכויות שוות במדינות שלנו. אולי אנחנו נהנות מזכויות שוות, אבל במדינות המערביות, ככלל, נשים עדיין מקבלות שכר שהוא 75% משכר הגברים, על אותה עבודה בדיוק. אז מה? גברים מרוויחים יותר מפני שהם חזקים יותר מנשים. אז מה אמרת בדיוק? והנה, תראו, זה היחס בין גברים לנשים שיש להם משרות ממשלתיות בכל רחבי העולם. כאן המצב עוד הרבה יותר גרוע. אף פעם לא שמתי לב שהן מעטות כל כך. אם כבר מדברים על העולם, יש לכם מידע על המצב של אנשים בכל העולם? אם אתם רוצים לכתוב מאמר בנושא, אז אתם צריכים... אנחנו כבר מסודרים! משתתפי מועדון שומרי כדור הארץ כבר מצפים לנו בכל העולם! פיירט נוסעת שוב לאפריקה לחקור את מקורות העוני שם. אני נוסעת להודו. מוניה נוסעת לסין. נינג, לינג, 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 נינג. ואני וסופי נשארות כאן כדי לאסוף את כל המידע שהתקבל מחברי המועדון בכל העולם. אנחנו יוצאות לכל רחבי העולם. אז אתן מוכנות? אבל מה איתנו? טוב, לא שכחנו אתכם. אתם תצטרפו אלינו. הנה הרשימה שלי. אתם רואים? זאת דוגמה מצוינת ליעילות נשית. נכון, בנים? מה אתם אומרים על זה? אנחנו צריכים להסכים למה שהיא עושה לנו. טוב, כלומר, בן שווה שתי בנות ברגיל, נכון? כן, ממש נכון. היא סתם נערה חסרת אונים והיא צריכה לפחות שני בנים שומרים שיגנו עליה מפני חיות הבר כאן. ברוכה הבאה לבורקינה, פיירט. אני יאיה. לא סיפרת לי שאת מביאה איתך שני ליצנים? אלה שדות קני הסוכר ושדות הבוטנים. הם ממש ענקיים. למה אומרים שאפריקה לא יכולה להכיל את התושבים שלה? איך זה יכול להיות? היבולים לא שייכים לאפריקה. הם מיועדים לייצוא. כל זה אולי יגיע לצלחת שלך באירופה, או לארצות השכנות. אבל זה ממש מגוחך. מעבר לכך, כל החוות הענקיות האלה הורסות את מגוון צורות החיים. זני הצמחים שגדלו כאן נעלמו לגמרי. מי יודע אם הם יחזרו לצמוח שוב, וחומרי הדישון וחומרי הדברה מזהמים את מקורות המים ואת הבארות. את צודקת. אלה התוצאות ארוכות הטווח של החקלאות הנמרצת שלנו. כשיש בצורת, האדמה הופכת למדברית וליבשה. עכשיו, דבר לא צומח כאן יותר. ולחשוב שמשתמשים ביבולים שלנו כדי להחזיר הלוואות ענקיות שנשלחו אלינו ממדינות עשירות. חובות אינסופיים שלעולם לא נצליח לשלם. עכשיו את מבינה עד כמה קשה אנשים באפריקה צריכות לעבוד כדי להכיל את התושבים. נותרו בקושי 2% של אדמה שמתאימה לחקלאות. תראו, זו אישה בעלת 6 ידיים. כך אנחנו מציגים את הנשים שלנו. תראו, הנה הדוגמה מובהקת. בואו איתי, בואו נלך לעזור לה. אל תגיד לי שהכפר שוכן שם בראש הגבעה. אנחנו נמות לפני שנצליח להגיע לשם. תסתום כבר ותמשיך ללכת. אז מה אנחנו אוכלים כאן עכשיו? אתה תוכל לאכול כמה שאתה רק תרצה ברגע שתחזור הביתה. הנה זו כל הארוחה שלך, אין יותר מזה. מה?
אי אפשר לעבוד כשרק זה בתוך הבטן שלך. הדבר הזה בכלל לא ממלא את הבטן. אני צריך המבורגר רציני וגם צ'יפס. אתם תאלצו לחכות את אסיה ולאכול רק מה שאפשר. היא תראה לכם את העבודות שלכם. היום היא הולכת לבית הספר. כן, מפני שמרבית הגברים יצאו לחפש עבודה בעיר הגדולה. הנשים והילדים הצטרפו אליהם אם הם לא יוכלו לשרוד כאן. וזה אומר יותר ויותר עניים בשכונות עוני. אני לא מאמינה כמה הן אמיצות, הנשים המורבות האלה שעובדות כל כך קשה כדי להכיל את המשפחה. ואין להם בכלל כסף. כן, לרוע מזל באפריקה מתעלמים בדרך כלל מנשים. הגברים משתמשים במכונות חקלאיות בשדות בדיוק כמו אלה שראיתם קודם. הנשים צריכות מתכנות כדי שהן לא יצטרכו לטחון את הדוחן במשך שעות ארוכות. והן גם צריכות כלי רכב כדי שהן יוכלו ללמוד בבית הספר, לקרוא ולכתוב, במקום לבזבז שעות ארוכות כשהן מביאות מים ועצים להסקה. צריך בארות בכל כפר כדי להשקות גינות שיחליפו את השדות הענקיים האלה של היבולים. לנשים יש ידע רב מימי קדם. לפני אלפי שנים הם היו הראשונות שאיבדו את האדמה ושיפרו את הזנים. הן מכירות מאות זנים שונים של צמחים. צמחי מרפא, צמחי מזון. את ממש צודקת, יאיה, יש מזון לכולם. כל עוד אנחנו מפתחים חקלאות בת קיימה ומגינים על זנים של צמחים שונים, נשים מאכילות את העולם, באפריקה אפילו יותר מכל מקום אחר בעולם. אם הן יצליחו, תצליח כל אפריקה. יש לכם באמת רכב יוצא מן הכלל כאן, אבל כאן בהודו שום דבר לא מפתיע אותנו יותר. אני מדהו, ברוכים הבאים למדינת גוג'ראט. אתם באתם ממש בזמן, הפגישה מתחילה עוד מעט. תגידו, למישהי כאן יש במקרה די כסף לקנות אדמה חקלאית, לקנות חנות או לקנות מסעית? את צוחקת עלינו. הייתי בת 12 כשהתחתנתי עם בעלי, הוא מחזיק בכסף. לי אין שום רכוש, רק את הבת שלי שהיא עוזרת לי בעבודה. בעלי משגיח על הבנים שלי והוא שולח אותם לבית הספר. בעלי אומר שנשים לא צריכות לקבל חינוך ולא צריכות להסתובב בכלל מחוץ לבית. אם הוא יהיה לא מרוצה ממני, הוא יוכל לזרוק אותי מהבית. זה מזכיר לך משהו? ברור, כאילו חזרנו לחיות עכשיו באמצע ימי הביניים. אני אוספת עצים ביער ומוכרת אותם כאן בעיר, אבל אני בקושי מרוויחה כסף להאכיל את הילדים שלי. והזרים מכל הארגונים האלה אומרים לי שאסור לי לגעת בעצים מפני שאני גורמת בירו של היער. להם ממש קל לדבר, הם כולם גבוהים ושמנים כל כך. ואני? מה את רוצה שאני אעשה בעניין הזה? כפי שכולכן יודעות, הבנקים מלווים כסף רק למי שיכולים להחזיר את ההלוואה. אנשים שכבר יש להם כסף. בגלל זה החלטנו להקים את בנק הנשים, כדי להלוות כספים לנשים שאין להן שום דבר. שמי הוא נמיטה, אל תתביישו. בואו להיפגש איתי ולדבר על הבעיות שלכן ועל התוכניות שלכן. אנחנו נלווה לכן כסף. וואו, איזה יופי. כן, זה נהדר. וואו. המצב של הנשים כאן ממש נוראי. אין להן הכנסה בכלל, ומרביתן לא יודעות קרוא וכתוב. יש כאלה שהולכות ליער, אוספות גומי מהעצים ומוכרות אותו במחיר מגוחך ונמוך.
אחרות שנקראות אוספות ניירות, אוספות נייר משומש מפחי הזבל ומוכרות אותו לפי קילו. העבודה הזאת ממש משפילה. טוב, אבל היום הארגון שלנו כולל אלפי נשים בעלות הכנסה פרטית משלהן. אני יכולה לספר לכם שכאשר הן מביאות כסף הביתה, הבעלים שלהן מקשיבים להן ונותנים להן לצאת מהבית. אנחנו מודאגות מאוד גם בעניין הסביבה. הקמנו את הגן הזה כדי למנוע מדבור של האזור. תראו את הנשים האלה. אנחנו עוזרות להן להקים חוות של עופות. עכשיו ההכנסה שלהן הרבה יותר גבוהה מקודם. פעם היא הייתה אוספת ניירות. עכשיו היא ממיינת אריזות פלסטיק ברחובות ומביאה אותן למחזור. נשים כמוה נקראות עוזרות בריאות, והן מרוויחות הרבה יותר כסף. אישה פמיניסטית אמרה, החופש של האישה מתבטא בארנק שלה. אני מבינה עכשיו הרבה יותר טוב למה היא התכוונה. הנה בנק הנשים. כאן כל הצוות וכל הלקוחות הם נשים בלבד. אני רוצה להראות לכם את המקום הזה שמעורר בנו גאווה. האוניברסיטה לנשים. בלי השכלה תמיד יהיו הנשים האנשים הכי עניים במדינות שלנו. הנשים האלה מעולם לא אספו זבל, והמורות שלהן, אלה שמלמדות אותן הנהלת חשבונות, עד לא מזמן הן בכלל לא ידעו קרוא וכתוב. עכשיו הבעל שלה הוא זה שמבשל. זו כיתת הרופאות היחפניות. הן מבקרות בחוות ומלמדות את הנשים שם כללי היגיינה ולדאוג לבריאותן. אז לפי מה שאני מבינה, המטרות שלכן הן עבודות לנשים שיש בהן הכנסה, חינוך, בריאות וגם לשמור על הסביבה. נכון. נשים חייבות להיות עצמאיות ושוות זכויות כמו הגברים. כדי לאפשר את הפעילות שלנו לטווח ארוך, אנחנו גם חייבות לחשוב על פיתוח בר קיימה. זו הדרך היחידה להביס את העוני. יש מאות נשים כמוני שעובדות במפעל הזה ומייצרות ג'ינס. הבוס נותן לנו את המקום הזה לישון בו. 10 מאיתנו חולקות חדר אחד ואין כאן שום חימום בחורף. אבל למה במפעל הזה עובדות רק נשים? הבוס אומר שהנשים הן ממושמעות ומעולפות. אני באתי ממשפחה ענייה מאוד במדינה. ההורים שלי הוציאו את כל החסכונות שלהם כדי לשלוח את אח שלי לאוניברסיטה. בתור בת אין לי שום ברירה. אני חייבת לעבוד כדי לעזור להם. שלום. תשתי מהר, ליו. יש לנו רק 20 דקות לארוחת הצהריים. הם מגישים לנו את אותו מרק בכל יום. הוא לא מסביע והוא גורם לי כאב בטן. אני יכולה ליפול מתשישות כשאני עובדת בלילות. את גם עובדת בשעות הלילה? אנחנו חייבות. אנחנו עובדות 17 שעות ביום, 7 ימים בשבוע. אבל הכי קשה זה בלילות. אני מרגישה שממש קשה לי להחזיק את העיניים פקוחות. את רואה? את לובשת את הג'ינס שאנחנו ייצרנו כאן. הג'ינס שאנחנו מייצרות כאן עוברים לארצות הברית ולסניפים באירופה שקונים אותם בזול מאוד. פי 10 מכפי שהם משלמים כאן על מכנסיים. נשבעת לכם שבחיים אני לא אקנה יותר את הג'ינס שלהם. הפועלות שלך נראות מרוצות בעבודה שלהן. יש לך כאן מפעל לדוגמה. אני כולי התפעלות, אדוני. תענוג גדול לעשות איתך עסקים. מפעל לדוגמה, אמרת? כשאנשים עובדות כאן כמו עבדים? מי הכניס אתכם הנה? אני אוסר עליכם לצלם. למה? אולי כי אתה רוצה להסתיר משהו? אתה יודע שאם אישה שעובדת כאן חולה, אז היא מפוטרת על המקום? והשכר הוא פי 30 פחות מכל שכר של פועל במערב. הנשים האלה הן כוח העבודה הכי זול בכל העולם. למי את חושבת את עצמך, ילדה? אנחנו הנשים של שומרי כדור הארץ. הנשים? היי, גם אני כאן, אה? סליחה, סימון, אבל יש מצבים שבהן נשים צריכות לעמוד איתן יחד. אנחנו דורשות שאתה תסרב לעבוד עם בעלי מפעלים שעוברים על חוק העסקה הבינלאומי. אנחנו דורשות שתפסיק לעשות רווחים על חשבון החיים של הנשים האלה, על חשבון החינוך שלהן והבריאות שלהן. ואם אתה לא תעשה זאת, אנחנו ננקוט פעולה ונפנה לעיתונות בעצמנו. כדי לדווח להם, ואז הלקוחות שלך ידעו הכל על שיטות העבודה שלך. אני אישית אדאג שהמנהל יעלה את השכר ויציע שעות עבודה הגיוניות יותר לנשים. אם לא, אני אסיים את השותפות הזאת בינינו. כן, כמובן. להתראות לך, ליו, ותזכרי, תמיד תוכלי לקבל עזרה משומרי כדור הארץ.
אני יודע מה אתם רוצים להגיד, ילדים. הבנות גרמו לכן להיות כינור שני בחקירה הזאת. אבל אנחנו חייבים להודות שהן עשו עבודה טובה מאוד. הן עשו תעמולה משובחת בנוגע לזכויות הנשים. שוויון גם לבנים. נו, קדימה, ג'מבו, אני לא מקנאת. אני שמח שאת חושבת שאנחנו מביאים תועלת, טני. בפוטו, סנגל, אנשים החליטו לנקות את הכפרים שלהן, שהיו מכוסים בסקיות פלסטיק, שהפכו את האדמה להכרה לגמרי וחנקו את החיות. הן הפכו אותן לגדילים וטבעו מהם פרחים, כובעים וחדורים שהן מוכרות כדי להרוויח כסף. זה מצליח כל כך עד שהן הפכו לנשות עסקים גאוניות ממש. בטנזניה הצליחה מורה אחת להקים בית ספר לבנות ולבנים. למרות ההתנגדות של התושבים המקומיים שלא ראו שום טעם בכך שבנות ילכו לבית ספר. המורה מלמדת את הבנות מלאכה אחת ביום שתגן עליהן מפני נישואים כפויים. אלי וסופי קיבלו כמה דיווחים מרתקים מהחברים שלהם בווייטנאם ובאינדונזיה. אז מי מכם יספר על זה? היי, אין שום בעיה. אני הפכתי לפמיניסט. נו, קדימה, סופי, תספרי להם. החברים שלנו מהמועדונים בווייטנאם ובאינדונזיה סיפרו לנו על הגנים של המשפחות שלהם. סביב הבתים שלהם אנשים מגדלות כל מיני סוגים של ירקות, דגנים וצמחי מרפא לשימוש הפרטי שלהן, וגם כדי למכור אותם בשוק. הכסף מהמחירות מעניק להן משכורת חודשית. המוצרים שלהן באיכות תזונתית גבוהה ביותר, כמעט הכל אורגני, כי הדבר הכי טוב הוא שהן לא משתמשות כלל בחומרי הדברה או בחומרי דישון בגנים האלה. הנה בריכה של דגים שגם מספקת מים לגנים, והחיות ניזונות שם מצמחי מים. הפסולת שלהם והבוץ מהבריכה מדשנים את האדמה, ועצים בשם מזדרכת הודית מפיקים שמן שהוא חומר הדברה טבעי. יש יותר מ-200 זנים של צמחים, פרחים, צמחי משתלות וסוגים רבים של ירקות. חלקי הצמחים לא מבוזבזים כי הם משמשים כחומר דישון וגם להאכלת הדגים. והעצים סביב הגן משמשים כחומרי הסקה. זה רעיון נהדר לשמר צורות חיים שונות שמספקות מזון איכותי וגם הכנסה לכל הפועלים העניים בעולם. זה יהיה פתרון מושלם גם לחברה שלכם באסיה, בבורקינה פאסו. הדוגמה הזאת מרגשת הרבה יותר, מפני שהיא נותנת חשיבות לצורות חיים מגוונות ולשמירת העתיד שלנו. רק תחשוב, מתוך אלפי צמחים מכילים, בני האדם בקושי אוכלים 12 מהם, ומתוך 12 אלה, רק 3 מספקים יותר ממחצית של הקלוריות והחלבונים, תירס, חיטה ואורז. בפיתוח של אלפי הגנים הביתיים האלה, ששומרים על המסורת, על החקלאות בת קיימה, נוכל לגלות מה הסוד להספקת המזון שלנו בעתיד. כדי לסכם את המחקרים שלנו, חשבתי לעצמי על משהו קטן. אם אבקש מכולכם לצבוע מחדש את חדר האורחים שלי, למשל, הבנות מהירות יותר ויצבעו 2/3 מהחדר, בזמן שהבנים יצבעו את 1/3 האחרון. התשלום שאתן לכם הוא 1 אירו לכל בת ו-10 אירו לכל בן. וכדי לעודד אתכם, חתיכת לחם לכל בת וארוחה טובה לכל בן. אתם תבינו שזה פשוט מגוחך ולא הוגן. אתם חושבים, למאסטרו נפל איזה בורג, נכון? אבל הדוגמה הזאת היא הדגמה פשוטה לאופן שבו נוהגים כלפי אנשים. העבודה שלהן מייצגת 2/3 של שעות העבודה בעולם, והן מרוויחות רק 1/10 מהשכר בשוק. 70% מעניי העולם הן נשים. יש דברים שאנחנו יכולים לעשות. להשגיח אל האנשים שמנצלים את כוח העבודה הנשי במדינות המתפתחות. להעניק הלוואות לנשים עניות, לייסד מערכות חינוך בכל העולם, לאסור נישואים כפויים. למחוק את החובות של המדינות העניות שבהן הנשים בעיקר מוזנחות. תגידו, כמה נשים עושות את הכוכב? אז אני חושב שקיבלת את התשובה שלך. אז אני חושבת שזו סיבה מספקת לגברים לחלוק את הכוח שלהם עם החצי האחר של האנושות. ואני מתכוונת לכל האנשים בעולם. כן. תראו מה קיבלתם ליד. כדור הארץ הוא מיוחד. תראו את השמיים, הם מדהימים. תראו את השדות הירוקים. היפים, הכל מלא בחיים.